אנחנו נמצאים במדרחוב המפורסם של אשקלון, ויש כאן המון חנויות שסגורות. בעלי העסקים שכן שורדים משדרים המון דאגה. הקורונה השפיעה חזק מאוד על העסקים כאן בעיר. פשוט נטרלה חלק גדול מהם. הם לא יכולים לקום, הם גם לא יוכלו לקום. בגלל זה אתה רואה את כל החנויות האלה סגורות. אני חושבת שזה אחד הרחובות שקיבל באמת באמת מכה מאוד מאוד קשה. כל העסקים הקטנים האלה, אתה רואה איך הם פשוט סונחים למטה. אין להם אפשרות, הם יושבים פה בעצב רב. משהו לא חוזר לעצמו, זה לא מתניע חזרה, אי אפשר להרים את זה. אנשים גם לא יוצאים. הרבה חנויות סגורות כי הם לא סגרו את המשבר הקודם. אבל כמו שאתה רואה, העיר בדרך כלל יש הרבה, היא הרבה יותר שוקקת, יש הרבה יותר אנשים, מרגישים את העצירה. באופן כללי גם התחושה היא לא ברורה. כל פעם יש הקלות, אחרי הקלות באים קשיים חדשים. אז אי אפשר לדעת איך להיערך, אבל מרגישים את זה ממש היטב בחנויות. אני רוצה לסגור את החנות בגלל המצב הכלכלי של האנשים פה, בגלל הקורונה, ובגלל העירייה שלא עשתה כלום עד היום. משנה לשנה זה כבר נהיה יותר גרוע. חנויות נסגרות פה, ובעקבות הקורונה עכשיו עוד כמה חנויות נסגרו. אבל לדעתי עדיין אפשר להחיות פה את המקום. זה מקום פתוח, עדיין יש פה בתי קפה, ועדיין יש פה מסעדות, ועדיין יש פה חנויות. כשאנשים בקשיים לא יכולים לעמוד בעניין הזה של הסחירויות, סוגרים. לא רק בגלל הקורונה, אבל הקורונה נתנה את הפיק האחרון. ואנשים פה סוגרים, הבעיה שאין גם מי שיחליף אותו, אף אחד לא מעוניין להגיע, ואם בקצב הזה תבוא בעוד 3-4 חודשים, אני מאמין שכבר יהיה 60% סגור פה מהחנויות. אתה יכול להעריך כמה חנויות סגורות יש כאן באזור? אין לי שום אופציה להעריך משהו מדויק, אני גם יודע שיש הרבה בדרך, זאת אומרת אנחנו עדיין לא רואים את זה, אבל זה יקרה, התריסים יתחילו להיסגר אחד אחרי השני. אני משער שאנחנו מדברים על טווח של 30-40% מהחנויות כאן. השאלה שלך היא רלוונטית, אבל לא למצב כיום, כי גם כשהחנות הזו מולנו היא פתוחה, היא ריקה מאדם. והנה כל בעלי החנויות יושבים בחוץ, אף אחד פה לא עובד. אין פה עבודה. אני לא יכולה להעריך כמה חנויות ריקות, כי אני לא ממש מסתובבת ורואה, ואני יכולה להגיד לך שיש חנויות שכבר לא פותחות ב-9 כמו שהן היו, פותחות גם ב-10, גם ב-11, לפעמים גם ב-2. וכבר הייתי עצוב, כבר הייתי שמח. איך נראה הרחוב לפני הקורונה? הרבה יותר טוב מעכשיו. החנויות עבדו, חלק התפרנסו, לא היה הרבה להשכרה. אם היה לפני הקורונה, היה 10 מודעות, היום יש 60. צריך לראות את זה בשביל להבין את ההבדל ממש. מלא אנשים, חנויות, עובדות. היום אתה רואה, מה זה? יום כיפור. העיר לאט לאט נסגרת, נאטמת. זה לא אשקלון שאנחנו מכירים. אי אפשר להגיד שהמדרחוב היה פעיל מאוד לפני זה. היה בו המכה שהוא חטף גם מהטילים, גם מההיפתחות של העיר במקומות אחרים. אבל הקורונה חד משמעית נתנה את הגל האחרון וחיסלה המון עסקים. מה אתה חושב שהממשלה צריכה לעשות? הממשלה צריכה לעזור לעסקים הקטנים, להכניס את העניין הזה בסדר העדיפויות שלה. האנשים פה זה לא מספרים, האנשים זה משפחות, ילדים, והם צריכים להתפרנס בסופו של דבר. איזה יום עבר עליי, זה קצת יותר מדי.